קודם כל, אם נראה לכם שאני קצת עייף וקצת כואב וקצת כל מיני כאלה, אז אתם צודקים. כואב לי הגב, מאוד. לא ברור ממה, אבל כואב לי הגב, כנראה שזה בגלל הגיל. היום רציתי לדבר דווקא על מהגרי העבודה, סליחה, על המסתננים, סליחה, על הפליטים. אבל האמת היא שחשבתי לדבר על משהו שהוא עוד לפני כן והוא הרבה יותר חשוב, רציתי לדבר על הלחם האחיד. הלחם האחיד, זה שאנחנו קונים בסופר, כולנו. הלחם אחיד, הוא הכי זול, הוא הכי פשוט, יש לו גם מחיר אחיד על הלחם הזה. אם אתם לא רוצים לאכול כל החיים שלכם רק לחם אחיד ואתם רוצים לאכול גם דברים אחרים שהם יותר טעימים, יותר מזינים, יותר מגוונים, אז תחשבו שבכל פעם שאתם שומעים, קוראים, נתקלים, מדברים עם מישהו שיש לו דעה שונה משלכם, אז תשתדלו לא לפסול אותה מיידית באופן גורף ולקרוא למי שמחזיק בדעה שונה משלכם בוגד או עוכר ישראל או תאכלו לו מיתות שונות ומשונות. כי ברגע שאתם עושים את זה אתם בעצם קוראים להאחדה של הכל. אתם רוצים שהקול של כולנו במדינת ישראל יהיה שונה. ואני בטוח שאתם לא רוצים שזה מה שיהיה, כי במדינות כאלה שיש בהם רק קול אחד, זה מדינות שמאוד לא נעים להיות בהן. סין, איראן, צפון קוריאה, זה חלק מהמדינות האלה שמי שלא אומר, מי שמחזיק בדעה שונה מהדעה של השלטון, הוא נעצר, הוא נאסר, הוא עובר עינויים קשים, או שהוא פשוט נעלם. היה? נעלם. אז אם אתם לא רוצים לחיות בסין, או באיראן, או בצפון קוריאה, או באחת מהמדינות האלה, תאפשרו לאנשים עם דעות שונות משלכם, להביע את הדעות שלהם. גם אם הדעות שלהם לא נוחות לכם, גם אם אתם חושבים שהם ממש ממש טועים, ואתם מאוד מאוד צודקים. אז תתווכחו עם הדעה, תביעו את דעתכם, ותנסו לגבות אותה בנתונים, או באמונה, או בלהט השכנוע. אבל אל תגידו למישהו אחר שהוא בוגד או עוכר ישראל, או תאכלו לו מיתות שונות ומשונות. כי לא רק זה שאתם בעצם מעידים על עצמכם כאנשים שאוהבים לאכול אך ורק, לחם אחיד פשוט וזול. שזה לא רע דרך אגב, אבל זה די משעמם. זה גם מאוד מאוד מסוכן. כי החורבן של בית שני במדינת ישראל הגיע בין השאר, אחת מהסיבות לחורבן הייתה שנאת חינם, שנאת אחים, מה שזה לא יהיה. אבל אם זה נראה לכם רחוק מדי, 2000 שנות גלות האלה מאחורה, אתם אומרים על מה אתה מדבר איתנו, זה היה אז, מי זוכר את זה בכלל? אז אני אקח אתכם למועד יותר קרוב, שזה היה לפני 40 שנה, 1973, זוכרים? 1973 ישראל הייתה מאוד קרובה לאובדן, לאבדון, היא הייתה מאוד קרובה לחורבן. למה? כי הרוב המכריע של האנשים חשבו ואמרו, הערבים לא יתקפו. אם הם יתקפו, הם חלשים. אנחנו קראנו אותם לגזרים ב-67. לא יהיו בעיות. אז בגלל שהרוב חשבו ככה והרוב אמרו את זה וכמעט ולא שמעו לאנשים שהיה להם דעות אחרות, משהו כמו 2,300 אנשים מתו במלחמה. הרבה משפחות נהרסו, הרבה מאוד אנשים נפצעו, הרבה מאוד אנשים הפכו להיות יתומים ויתומות. מדינת ישראל היא חזקה, ברוך השם אנחנו הרבה יותר חזקים מהשנים הראשונות שקמה בהן המדינה. למה? כי בהתחלה בכלל היה קול אחד, הייתה תחנת רדיו אחד וקול ישראל אחד, ומה שבן גוריון אמר זה מה שאמרו בחדשות. מאז הדברים השתנו למרבה השמחה. יש לנו כמה ערוצי טלוויזיה וגם כמה תחנות רדיו, וגם מותר להביע כל מיני דעות, וגם הערבים הישראלים שהיו בשנים הראשונות תחת משטר צבאי, הם גם כן יש להם פלגים צפוניים, פלגים דרומיים, טוב או רע, זה לא משנה, כרגע אני לא מדבר אם זה טוב או רע, אני אומר שזה המצב. זה אומר שאנחנו ברוך השם יותר חזקים, ואנחנו יכולים להתמודד גם עם דעות שפחות נוחות לנו. תכבדו את הדעה של האחר. צה"ל למד את הלקח של 73. בצה"ל היום יש צוותים שהתפקיד שלהם זה לחשוב אחרת. לחשוב מחוץ לקופסה, לתכנן דברים
על סמך חוות דעת אחרות, ולא על סמך הקול האחיד. גם אם אתם מאוד מאוד אוהבים לחם אחיד, גם אם אתם לא אכפת לכם לחיות ברוסיה או בסין או בצפון קוריאה, כדאי לכם לאפשר למישהו אחר להביע דעה שונה משלכם, למישהו או למישהי, בלי לצאת עליו באופן אישי, כי זה גם ישמור אתכם. אין קו שבו מותר או אסור. באיראן נעצרו, עונו, נהרגו, נתלו הרבה מאוד אנשים שבהתחלה היו בעד המהפכה, ואז הם התחילו לחשוב אחרת ופשוט נפטרו מהם. אז זה גם ישמור עליכם, אבל מה שלא פחות חשוב זה גם ישמור על המדינה. כי במדינה שבה יש דעה אחת, המדינה הזאת לא מצליחה להחזיק מעמד לאורך זמן. שיהיה לכם שבוע טוב, בין אם אתם אוכלים לחם אחיד או שאתם אוכלים לחמניות או בגטים. שלום, שלום.